בסדר, אל תדאג, אני לא מתרגשת, בסדר, אין לי בעיה. את לא מתרגשת, כול אחד דומה, יסתומה. שלום לכולם, הגענו לסחנש. מה הייתם חושבים על בן אדם שמאושפז במחלקה פסיכיאטרית שנה? תכירו את זוהר, נערה בת 25, אחת הבחורות החזקות והאמיצות שיצא לי להכיר. לא ממש הטייפ של מאושפזת פסיכיאטרית, אם יש דבר כזה בכלל. וואו, תעצרו את זה עכשיו! נעמה, מה זה כל הפרילייטס האלה? אני לא מבינה, זה פודקאסט, לא רואים אותך בכלל. הייתי צריכה להיכנס לאווירה. אווירה? לא מתאים לי. מה עוד פודקאסט דיקוני עכשיו? עוד פעם לבכות? די כבר! זוהר, מה? את מפחדת? שישמעו אותך? את יודעת, את רגילה להיות המראיינת וזה. טוב, נעמה, אין לי כוח לשיחה הזאת, בסדר? את שוכחת שאני העורכת של כל זה, ואני יכולה לעשות לך בלגן, ולחיצת אצבע אם אני ארצה. רוצה הדגמה? נעמה, בא לך לרקוד? נראה לי שבא. זוהר, את פשוט בלתי נסבלת. זוהר! מה תעשי? זוהר! חישה. זוהר, איפה את? למה עצרת את זה? זוהר, לא לקחתי את התרופות בזמן היום. אני שמה לב. כן. אני אלך עכשיו. כן, חדר רגיעה. אני אלך לחדר רגיעה. מה היא? טוב, אפשר בו מוזיקה נורמלית בבקשה? את כל האווירה היא עושה לי. הייתי מפחדת לחזור הביתה, וזה בחוויות הכי קטנות, ולא משנה מה את עושה, את מקבלת צעקות. הסתכלתי על הכפות ידיים שלי והם לא היו שלי. כל הגוף שלי עלה באש, יפה, חרדה, כל דקה. באמת הייתי שנייה מלהרוג את עצמי, ולא הסכמתי לקחת טיפול תרופתי, הרגשתי שאני אוותר לעצמי. השתגעתי על מלא אחותי. אתה רוצה שנדבר על האשפוז? מה את רוצה שנדבר? יאללה, מה שאת רוצה. מה עולה לך בראש עכשיו? את יכולה לדבר חופשי, שמרגיש לך. זה בסדר שקשה לך, זוהר. זה לא נושא שהוא פשוט. יש דברים גם שעברנו בעבר, שכאילו, גם היום אם את מרגישה כבר חזקה, בסוף כשאת תזכרי בציפורים האלה, היית ילדה קטנה. אז את חוזרת להיות אותו דבר. זהו, אני חושבת שזה מה שאני חווה עכשיו. זה כאילו עוד אחד מהתסמינים של הפוסט-טראומה, כאילו. הפלשבקים שלי הם בעיקר גופניים. כאילו, מה זה אומר? זה אומר שאת שם פיזית ונפשית, ואת מרגישה כאילו כולם עומדים להרביץ לך, או לצרוח עלייך, או פשוט לפרק אותך, נפשית, פיזית, לא מעניין, פשוט לפרק אותך. כאילו אני מנסה להפות את הדברים, וכאילו לדבר כזה מלמעלה, ולא לגעת בדברים, כי אני גם חושבת על ההשלכות. כאילו אני חושבת על כולם, חוץ מבאמת על הסיבה שאני עושה את הפרויקט הזה, כאילו יחד איתך. בדיוק מה שבאתי לשאול אותך, איפה את בזה? אני מרגישה שאין לי זכות לדבר. אני יכולה לספר שגדלתי בבית לא פשוט. גם להורים שלי לא היה פשוט. הייתה להם ילדות גם לא מאוד פשוטה. והם פשוט העבירו את הכל הלאה. והם לא טיפלו בעצמם. אני חושבת שאני הראשונה במשפחה שמטפלת בעצמי, בצורה כזאת, כאילו. ופשוט הייתי... אי אפשר היה לחיות בבית, אי אפשר היה לזוז. לא משנה מה היית עושה, זה לא היה בסדר. וזה מאוד עדין. מאוד עדין, כי אני באמת לא יודעת כמה אני רוצה להיכנס, כי אני גם מאוד מכבדת את המשפחה שלי, ואני לא יודעת מה זה יעשה להם. אז אני חושבת שזה פחות נכון לי, להגיד מה קרה בדיוק כרגע. כן. אני יכולה להגיד רגע מכונן היה, כאילו כל הילדות בבית הייתה על הפנים. וסבלתי מאוד, ושנאתי את עצמי מאוד עד היום. ובגיל 20, העיפו אותי מהבית, וזה היה הפרידה הראשונה שחוויתי בחיים. וואי, זה קשה שמעיפים אותך.
אני לא יודעת כמה זה קשה, כמו שזה כאילו לא נקלט. כן. איך זה מרגיש אז שבאמת המשפחה שלך מעיפה אותך? איך הרגשת? אימה. כי עזבי את זה, כאילו, אני לא יודעת, באותו רגע לא היה לי מקום. היום אני כועסת. היום בא לי לקפקף אותם, באמת. באמת. רציתי לשאול אם את כועסת. בטח שאני כועסת. נשמע. כאילו... על מה את כועסת? בוא'נה, ילדה בת 20, שהיא בדיכאון של החיים, כאילו, של החיים. פשוט לקחת אותה ולהגיד, את בת 20, את לא הבעיה שלנו יותר. כאילו, לכו תמותו, באמת. לכו תמותו. איך הסתדרת? אז זהו, שבאותו רגע לא היה לי מקום לרגשות האלה בכלל. אני באמת חשבתי, מה אני פאקינג עושה עם עצמי, כאילו. פשוט, את ברחוב, את פשוט לקחו את כל הדברים שלך וזרקו אותם החוצה. ושברו זכוכיות, ושברו לך את כל הדברים בחדר, ופשוט לקחו אותם וזרקו אותם החוצה. כאילו. ובאותו רגע, כאילו, את אומרת, אני לא יודעת כמה אני מתחברת רגשית לאיך הייתי אז ומה קרה שם, כי אני לא זוכרת. אני זוכרת תמונה של אמא שלי לוקחת את הדברים שלי וזורקת החוצה לרצפה. זה כל מה שאני זוכרת. והדבר הבא שאני זוכרת זה שאני בבית של חברה שלי, שכפרה עליה היא מאוד מאוד עזרה לי באותה תקופה. נגמר בינינו לא יפה בכלל. זה היה חברות של שנים ונגמר בינינו, זה היה בגיל 20 כאילו כל הדבר הזה, וגם אז זה התפוצץ. היא נתנה לי לגור אצלם, כאילו היה להם יחידת דיור וגרתי שם, וזה התפוצץ לא יפה על כסף, וכי היא החזיקה על הכתפיים של הדברים שהיא לא הייתה אמורה להתעסק בהם. וזה נגמר בינינו כזה לפני חצי שנה, או שהייתי באשפוז. די, לא מתאים. כאילו, בסדר. כאילו, אנחנו שתינו, יש לנו את הבעיות שלנו. כן. וזה לגמרי בסדר. כאילו, לא כל אחד יכול לסחוב הכל. אבל כן. היא חברת נפש לכל דבר בעניין, והיא תמיד הייתה, והיא תמיד תהיה. והיא נראה לי בין האנשים שמכירים אותי הכי טוב בעולם הזה, כאילו. אז הלכתי אליה. ואז זה התפוצץ אצלה אחרי איזה חודש וחצי. כן, וואו. ואז עברתי לגור אצל סבא וסבתא שלי לשבועיים, ואז גם אצלם זה התפוצץ אחרי שבועיים. ואז מה עשית? עברתי לגור עם בחור שעבדתי איתו, שהוא גיי. כאילו, לא היה בינינו כלום או משהו כזה. והוא יצא זבל. כן? כן. למה? הוא לקח ממני כסף. שוק. כן, גיליתי שהוא בחור לסמים, עם חובות של 120,000 שקל. וואו. אז הוא זה שנכנסו אלינו עוד אנשים לדירה, וזו הייתה תקופה שכאילו, וזה כאילו היה עליי חרם, הם שלושתם עשו עליי חרם בדירה שלי. פשוט לקחתי את הדברים אחרי איזה 4 חודשים, 5 חודשים, ועזבתי. וואי, זה לא קשה? כאילו, איפה התחושת ביטחון? איפה היא? אין. בכל הזמן הזה אני מנהלת בארומה. ושם חוויתי את הניתוק הראשון שלי. הייתי כבר בת 21 כזה. כאילו גרתי אצל חברה שלי, גרתי אצל סבא וסבתא שלי, גרתי עם אותו בחור, וכשעזבתי כבר הייתי כמעט בת 21, ושם חוויתי את הניתוק הראשון שלי. עכשיו, מה זה ניתוק? כאילו תמיד אומרים ניתוק, וכזה, סבבה, שלטר בראש, משהו התנתק שם, ראית עצמך מצא, לא, זה חוויה פסיכודלית, תלעד, פסיכודלית. זוכרת את התמונה שהייתה לי מול הפרצוף שהתנתקתי. עשיתי קפה, הסתובבתי רגע, בום. אין לך תחושת זמן. את לא מבינה מה מדברים איתך, את לא מבינה מה אומרים לך. כאילו מדברים, הרבדמו לי ג'יבריש. אני לפני מקללה, וללא ששרוש כולל למעלה, הכל נהיה מוזר, את מסתכלת, והסביבה לא נראית לך נכונה, וללא ששרוש, את לא מדברת, אין לך מחשבות בו. בום, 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 בום,
זוכרת שהיו לי כאבי שיניים. לא טיפלתי בשיניים שלי 4 שנים, ולא צחצחתי אותם 3 שנים, בגלל הדיכאון. והשיניים האחוריות שלי, התוכנות, פשוט אכלו את עצמם. ופשוט הרגשתי כאב מה זה אחד מפלח לי את כל הלחי, וזה לא כאב. הרגשתי את הכאב, אבל לא סבלתי. לא חוויתי אותו, אבל ידעתי שעכשיו משהו קרה לי בה, והייתי כזה, אמרתי לבוס שאני לא מרגישה טוב, לוקחת קלונקס, סבבה? מה זה קלונקס? קלונקס זה כדור פסיכיאטרי, נפלא, כדור נהדר ממשפחת הבנזואפינים, משהו לא יודע, משהו כזה, בנזו, הוא ממכר אחוז שילינג, אז באמת לקחתי אותו כאילו ברגעים סופר מקרה חירום. מצאתי את עצמי ב-12 בצהריים, בברנר אוכלת סושי. ולא זכרת? ופתאום הקלונקס לקחתי אותו, ואז נחתתי, כאילו, והייתי כזה, what? איך הגעתי לכאן? the fuck. כן. כאילו, what the fuck, אחותי. כאילו, זו החלטה כל כך אקראית. אני בניתוק, אני במצב מזעזע. ולשם בחרת ללכת. ופשוט לקחתי את האוטו, ונסעתי, גם לא תגידי, למקום הכי מופלץ בעולם, לאכול סושי, לא לג'פניקה, לא לטרנזיט, שזה מטר לידי. נסעתי עד לברנר, לסושייה פח, ואכלתי סושי. ופתאום אני קולטת את הסושי מולי, ואיפה אני נמצאת, ואני כזה, מה? כן. ככה זה, כשניתוקים הופכים לטבע שני. המוח יודע שהמציאות קשה מלהכיל. אז הוא נסגר, עולה אותך בכלוב ובורח. נשמע קשה, נכון? אז זהו, שזוהר מוצאת דרך להפוך כל דבר לבדיחה. כנראה שהמנגנון הזה יתקבע טוב טוב בתוכה. בפסיכיאטריה קוראים לזה תגובה הפוכה. אך עולה השאלה, האם אפשר להתמודד עם זה אחרת? אני בת 22 כבר, גרה לבד. גלם לי אבן בכיס מרה. אשפוזים, 0.5 שנה, 3 חודשים, עניינים בלגן. כמעט מתה, חוטפת חיידק טורף. וואו. מה? חתו לי 9 נשמות. לא מתה בסוף. סבבה. עוברת ניתוח, מסרים לי את הכיס מרה, ניתוח של 40 דקות לקח 4 שעות. זה בגב כזה, לא? לא, איפה? ליד הקיבה. ובסדר, לא מעניין וזה, חזרתי לגור בבית, זה הסיוט. חזרתי לחודש הביתה. אהבתי לדירה הראשונה שמצאתי, רוצה לשמוע צ'יזבט? כן. אוקיי. הכרתי בדירה הזאת מספר חודשים, סבבה? עכשיו, מה קרה? איך יצאתי מהדירה הזאת? יצאתי כי יש לי חתול, ומסתבר שאף שותף לא סבל את החתול שלי, אבל מה הקש בין הקשים ששברו את גב הגמל? היה בחור שנכנס לדירה. עכשיו, לא אנחנו בחרנו את השותפים. למה? כי הבעלי דירה בחרו את השותפים. באמת? איך את מסכימה לזה? לא היה לי אף אחד שיגיד לי מה בסדר ומה לא בסדר. הגיע בחור, וכאילו ישר, אני מריחה חרדה חברתית מקילומטרים. באתי אליו ישר, ומה שלומך, וזה, ומה איתך, ובוא תספר לי, ובוא פה, ופה שם. קיצור, מסתבר, הבחור בן 40. הוא הפך להיות שותף לדירה שלך? כן. וואו, שותף בן 40 כשאת בת 22? כן. שיו, זה קו אדום, לא? לא ידעתי, כאילו לא... אבל נכון היום זה קו אדום. תקשיבי, שותפים היום זה כבר קו אדום. כל הדברים שאני עברתי. הוא היה מוזר מההתחלה, סבבה? הוא היה ממש מוזר, הוא עשה דברים מוזרים. ואז כאילו, הידידות הפכה להיות שלום שלום. לא התקרבתי אליו יותר מדי. ואז התחילו לקרות כל מיני דברים מוזרים בדירה. כמו? עכשיו אני אספר לך. אוקיי. התחילו להיות בדירה כל מיני פתקים מוזרים. פתק על המתג, לכבות את האור בבקשה, פתק על המקרר, לסגור טוב בבקשה, פתק על המגבונים בשירותים, לא לזרוק מגבונים לאסלה, עושה סתימות לא נעים, כל מיני... דירת שירות זה נשמע. פתקים מוזרים, שכאילו ידעתי שזהו, ואז יום אחד הלכתי לישון, ואז התעוררתי, יקיצה טבעית, ב4:50
56. ממש עקיצה היא טבעית. עקיצה טבעית לגמרי. אוקיי. אני פותחת את העיניים, חדר חשוך. סורקת את החדר עם העיניים שלי, ורואה על השולחן צלחת עם 2 ביסקוויטים וכוס, שלא אני הנחתי שם. מה קרה? אני קמה. אני ניגשת לכוס. בטח. ונוגעת בה, והיא רותחת. זה אומר שמישהו עכשיו היה בחדר, והניח לי תה עם 2 ביסקוויטים על צלחת. התמלאתי אימה. כאילו זה חדירה לפרטיות. ממש אבל. ברמה. הכי קשה שיש. וגם כשאת נכנסת, את במצב הכי פגש לך, את ישנה. 5 בפאקינג בוקר. יצאתי החוצה, נגעתי בצלחת אחותי מהקצוות. כן. כולי חלחלה. הולכת, מסתכלת במטבח, רואה שהארון שלו פתוח, ישר יודעת שזהו. מחרת שולחת לו הודעה. די טעתה, נכון? כן. למה עשית את זה? חשבתי שאת בוכה. רציתי לשמח אותך. סבבה, לא ידעתי שהנחירות שלי נשמעות כמו בכי, אבל בסדר. אמרתי לו, תקשיב, זה לא מגניב, זה לא קורה עוד פעם. כל זה קרה ביום רביעי, שלישי ורביעי. הגיע יום שישי, אני עושה ישיבה גדולה, מביאה מלא חברים אליי הביתה, יושבים במרפסת, שותים אלכוהול זה, באיזה שלב גם באה המשטרה, עזבי. לא משנה, קיצר, תקשיבי. הוא נדחף לישיבה. הוא פשוט יושב איתנו, וכל הזמן מסתכל עליי. ואז הלכתי לישון, באיזה 1 בלילה כולם התפזרו, אני מתלבשת, שמה פיג'מה, נכנסת למיטה עם הראש לקיר וטלפון. פתאום אני שומעת מהכניסה של החדר, זוהר, אני מצטער. תחושת חלחלה עוברת בי, ואני אומרת לו, הכל בסדר, אני סאבטקסט מהחדר. עוברת חצי דקה. חצי דקה תמימה. חצי דקה הבאה אני חושבת שנגמר. ממשיכה לגלול בטלפון, הראש שלי כבר נודד למחשבות אחרות, ופתאום אני שומעת מאותו המקום, זוהר, אני מצטער. אבל מה אני שומעת? שזה מאותו המקום, אבל זה לא מהכניסה של החדר. אני אומרת לעצמי, הוא לידי עכשיו? אני מסתובבת, החדר חשוך, הדלת פתוחה, ממש מעט, נכנס אור, מסתובבת ואני רואה גבר בן 40 עומד מעליי, צללית, עם ראש מוטה, הוא עושה לי, זוהר, אני מצטער. כיף חרדה במקום. אמרתי לו, אתה קולט שאתה בתוך החדר שלי עוד פעם, בלי שאמרתי לך, הזמנתי אותך להיכנס, והוא מתקרב אליי, זוהר, אני מצטער, צלי. מהחדר, זוהר, אני מצטער, צלי, מהחדר. ואז השותף שלי, השני, קלט שהוא בתוך החדר שלי. הוא צרח עליו, טוס לה מהחדר. ואז הוא הלך, ואני נכנסתי להתקף חרדה. בחיים לא היה לי התקף חרדה. כמו שהיה לי, כמו באותו יום. אמא לנפל למיקרופון. את מבינה? את מבינה מה זה עושה לי הסיפור הזה? קלאסי, אחותי. כאילו, כן. ואז עזבתי את הדירה. שיו. חטפתי דיכאון מאוד קשה של חודשיים, לא יצאתי מהבית, הזמנתי רק טייק-אווי, לא זרקתי את הזבל, היה אבק בכל מקום. כלום לא תפקד. כלום לא תפקד. אני באמת הייתי שנייה מלהרוג את עצמי. היה לי איזשהו ריטריט שהלכתי אליו, ועשיתי ריברסינג. עכשיו, ריברסינג זה שיטת נשימות, שפשוט נושמים פנימה והחוצה מהפה, בלי הפסקה. את נכנסת לטרנס, זה כמו סמים. יש לך הזיות, יש לך... אבל זה בעזרת שום דבר. יו. זה כואב פיזית בגוף, את בוכה, את צורחת, את צוחקת. אז יש מאלפים אותך כזה? לא, אתה פשוט נכנס לטרנס. מה שכן, אני יודעת בדיעבד שזה לא מומלץ לפוסט-טראומטיים. כי זה הציף אצלי, כאילו אחרי זה הרגשתי נפלא, והיו לי 2 כאילו אחלה, אבל מה שקרה בפועל... שכאילו משפר את המצב? כן, אבל לא הייתי בטיפול, והרגשתי כל כך טוב שלא הסכמתי להרגיש רע יותר. מה שקרה זה שאת כל הדברים הרעים שהרגשתי, הדחקתי. אז מה בעצם באמת גרם לך להגיע לאשפוז? כאילו הבנתי שאני בדיכאון, הבנתי שאני בחרדות, הבנתי שהמצב מחמיר שוב. אמרתי, טוב, נתפטר. עברתי למקום אחר עם חברים שלי. וזה היה טעות מאוד גדולה, כי הם לא ידעו איך להכיל את הסיטואציה, שאני באמת התפלפתי לגמרי. כאילו... נפגעת מהם? כן.
אבל אני גם לא יכולה להאשים אותם, בואי. אני הייתי בחורה מפולפת, אני כאילו באמת הייתי פלופה לגמרי, פלופה לחלוטין. אבל זה בא לידי ביטוי. זה בא לידי ביטוי בזה שאני לא הייתי הזוהר שאת מכירה היום. הייתי כל הזמן בהתקפי חרדה, עבדתי תוך כדי ניתוקים, ניהלתי סרוויס תוך כדי ניתוקים. זה מה שידעתי לעשות, עשיתי את זה על אוטומט, כל הזמן הרגשתי לא מחוברת, הסתכלתי על הכפות ידיים שלי והם לא היו שלי. וואו. הם לא היו שלי. כן. את מסתכלת ואת לא יודעת של מי הם. אין לך תחושה. את לא קולטת שאת זאת שמזיזה אותם. הייתי יושבת עם אנשים ולא מבינה מה הם אומרים לי. הרגשת שאת סובלת, שקורה משהו? הרגשתי שקורה משהו, אבל לא הסכמתי לקחת טיפול תרופתי, הרגשתי שאני אוותר לעצמי. אז איך הגעת לכאן? האשפוז. אנחנו באשפוז. הלכתי עוד פעם לריטריט ועשיתי עוד פעם ריברסינג, כי חשבתי שזה יפתור לי את כל הבעיות. ואז כשחזרתי, פתאום לא הצלחתי לישון. היו לי כאבים תמידיים בכל הגוף. כל הגוף שלי עלה באש. כל הזמן. כל הזמן. כי מה קרה? מה זה גרם? לא יודעת. כל הגוף שלי. כאילו עמד להתפוצץ. אני לא יודעת למה. אבל לא ישנתי שבוע. וואו. לא ישנתי, אחותי, לא הצלחתי לישון. היה לי חבר טוב שפשוט הוא בא אליי הביתה באיזושהי, אפילו לא זוכרת להגיד לך אפילו מתי זה היה. אחותי, הוא היה איתי 3 שעות כשהייתי בהתקף חרדה. אבל כמה בן אדם גם יכול לספוג? אם אני, נגיד היום, יודעת להגיד מאוד ברור, כאילו, ולדבר מאוד ברור על גבולות ודברים כאלה, זה רק בגלל האשפוז פה. רק כאן הבנתי מה זה גבול, אני אפילו לא ידעתי מה זה גבול. כשהייתי בחוץ, כאילו, הפסיכולוגית שלי אמרה לי, מה עם גבולות? כאילו, תוך חברויות וזה, אמרתי לה, מה זה? באמת. אני רוצה לשמוע, כאילו, מתי החלטת, היום אני נכנסת לאשפוז? כשהרגשתי שאני מסוכנת על עצמי, ואני יכולה להתאבד בכל רגע. באמת, מה שהכי, כאילו, היה קשה בכל החוויה הזאת, זה שהיו לי התקפי חרדה כל דקה. היה לי התקף חרדה, קצת נרגע, חזר עוד פעם, קצת נרגע, חזר עוד פעם. את לא במצב אפילו שהמוח שלך חושב ישר, את לא מצליחה לחשוב. את לא מצליחה, אין אותך, אין. כאילו אין. ופשוט הייתי אחוזת אימה. והרגשתי שאני עלולה לסיים לעצמי את החיים. בהחלטה של רגע, כאילו. מתוך מצוקה, ולא מתוך כאילו לא מתוך מקום של התורה שחור, מתוך מקום שכל תא בגוף שלך צועק אימא'לה. הסביבה שלך ידעה את זה? זה היה בסוד? אני סיפרתי לחבר הטוב שהיה לי אז. זה היה כשהקשרים כבר ממש התנתקו. זה גם היה טראומטי, את מבינה? כן. כי כאילו זה קשרי... מרגיש שיש לך חרדת נטישה? כן. נגיד פה את מכירה אותי, אני לא מדברת על עצמי הרבה. נכון. כי אני לא... את מפחדת להיקשר? אין אמונה. וזה נטו חוויה, כי בתכלס הם עשו כל מה שהם יכלו. אבל השתגעתי על מלא אחותי. נכון, אבל כאילו, לי כואב לשמוע, שכאילו את קצת מאשימה את עצמך. אני לא מאשימה את עצמי. כאילו... אני אומרת שהיינו ילדים... בא לי לשמוע שכאילו יש מישהו שאיתך, שתומך בזה, כאילו... אבא שלי. כן? אבא שלי הביא אותי לכאן. רוצה לספר לנו קצת על אבא שלך? אבא שלי... או אבא שלך בתקופה הזאת, או... היה די פסיבי, כאילו שהעיף אותי מהבית. יש לי המון ביקורת כלפיו, אבל יחד עם זאת הוא היה לצידי בכל מצב. אבל גם הוא לא יודע גם מה זה גבולות. הוא יותר כמו האבא שיוריד את הירח בשבילך, אבל הוא לא יודע לתת. הוא כאילו ייתן לך דגים, הוא לא ייתן לך חכה, מבינה? ובכל מעבר דירה הוא היה שם. הוא סחב שולחנות וספות על הגב שלו במדרגות, והביא אותם. הוא עם 2 פריצות דיסק, אבא שלי. וואו. הוא באמת עשה בשבילי כל כך הרבה, ואנחנו כל כך פתוחים אחד עם השני. הוא החבר הכי טוב שלי בעולם, אבא שלי. הוא הביא אותי לפה, אמרתי לו, אבא, תקשיב, די. ואז נכנסתי לכאן, והתחלתי לקחת טיפול תרופתי. פעם ראשונה בעצם? כן. כמה זמן את כבר כאן? 10 חודשים. מהוותיקות, אה? גועל נפש. ותיקת השם. מתה לעוף מכאן כבר. כן? קשה להיות 10 חודשים? כן. מה הכי קשה כאן באשפוז? תראי, כשאת לא מרגישה טוב ואת מגיעה לסביבה כזאת, מאוד טוב לך. זה הפסקה מכל החיים, סביבה מאוד בחילה, בנות כאן מבינות אותך, אבל כבר שאת מתחילה להתאפס על, כאילו, ולהרגיש טוב, את מבינה שאת לא יכולה להכיל יותר. עם כל הטוב שיש כאן, יש פה גם הרבה רע, מאוד קשה. לשמוע סיפורים של בנות כל היום. יש גם בנות שלא יודעות הגבולות. זה קשה, זה התמודדות קשה. את מרגישה שאת כבר במקום אחר. את לא באותו מקום. וזה האינטנסיביות הזאת, היא מאוד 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 קשה. את גרה פה עם 30 בנות חוץ ממך, כאילו בואי.
זה קשה. נכון. וואי, רוצה באמת לספר על החוויה, איך זה להיות פה עם הרבה בנות באשפוז? כאילו, נראה לי אנשים לא יודעים איך באמת קורה, מה קורה פה בסדר יום, כאלה. כן. איך זה להיות בפועל יש פה טיפולים 24/7, חוץ מיומיים בשבוע וסופש כמובן, אבל יומיים בשבוע אין כאילו הרבה דברים, רק חוגים ודברים כאלה. יש לי 2 טיפולים בשבוע, פגישה עם פסיכיאטר פעם בשבוע, והטיפול התרופתי סופר איזן אותי. ורק כשנכנסתי לכאן, התחלתי להבין מה זה גבולות, התחלתי לשים אותם. כי אין לך ברירה. נכון. את חיה פה עם 30 בנות. באשפוז צריך לדעת איך להתנהל, נכון. זה כאילו, זה... גם צריך לדעת איך לדבר עם האחראים, ועם האחיות, כולם. וזה. מה נותנים, וזה פשוט מה לא בית נותנים. ספר, זה פשוט בית ספר, זה בית ספר גם כי יש לך את המסגרת הטיפולית הזאת, שתומכת בך לאורך כל השיעורים האלה, שכל כך קשה ללמוד, ואת לא לבד. ועם זה, גם עם זה שהכושר חיים שלי נפגע, ועם זה שאני מתה מפחד לצאת מפה. גם ליציאות פשוטות, ועם זה שעליתי המון במשקל, וחוץ מהתסביך של הנראות וזה, שזה קשה שהמראה שלך פתאום משתנה בצורה כל כך דרסטית, זה קשה פיזית, בגלל התרופות, כאילו עליתי במשקל, וגם בגלל שבלסתי, בסדר. וכאילו הכושר החיים שלך נפגע, אבל אני מה זה לא מתחרטת שנכנסתי לכאן, אני מה זה לא מתחרטת שלקחתי טיפול, אני על 3 נוגדי דיכאון עכשיו, ואני לא מתחרטת לרגע, אני בן אדם, לא הייתי בן אדם. מרגישה שזה החזיר אותך לעצמך כזה, במובן מסוים? אני מרגישה, זה משהו שאמרתי גם לפני הכניסה לאשפוז, פתאום נפל לי איזשהו אסימון, שלא שווה לסבול בעד שום אמונה. זה לא משנה כמה אני מאמינה שכדורים זה בריחה, וזה ויתור, וזה רע, וזה תאגיד של תרופות שרק מחפשים להרוויח עלייך כסף, וזה די, אחותי, את לא בן אדם. נכון. זה היה באמת נקודת מפנה עצומה של כאילו הבנתי שבחיים האמונות שלנו הן לא יכולות להשתנות. יגיעו רגעים שהן יהיו חייבות להשתנות. כי באיזשהו שלב כל אמונה, לא משנה איזו אמונה זאת, היא תגביל אותך. זה ממש מדויק. ולא משנה במה את מאמינה, צריכה להתאים את עצמך. זה נכון. בא לי לשאול אותך, לשמוע את דעתך, על מה את חושבת על להיכנס לאשפוז? מה את חושבת על בנות שנכנסות לאשפוז? זה חוזקה, זה חולשה? שהן גיבורות. מי באה מרצון ומתוך הבנה שמשהו כאן צריך להשתנות ולא עובד, הם גיבורים. הם גיבורים לכל דבר ועניין. את ממליצה להיכנס לאשפוז? אני ממליצה לטפל בעצמך קודם. אני ממליצה לא להגיע למצב שאת צריכה אשפוז. אני ממליצה שגם אם את סובלת קצת, לא להגיע למצב שאת סובלת הרבה, ואז כבר קשה להשתלט על זה. לא צריך לחכות שמשהו כל כך רע יקרה, שתרגישי טרגי, נכון? שתרגישי כל כך רע כדי ללכת לטיפול. מרגישה שיש לך עניינים לא פתורים, מרגישה שיש לך חרדות, את מרגישה בדיכאון, לכי לטיפול. פסיכיאטר אומר, תתחילי טיפול תרופתי, כי זה מחמיר. הלוואי שכולם ישמעו את מה שאמרת עכשיו, וזה ממש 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 חשוב, ממש. והייתי צריכה טיפול תרופתי. הייתי אומרת לעצמי, זוהר, הכל בראש, וגם הגעתי להצגים מאוד מרשימים בחיים, כאילו בואי, ניהלתי 2 עסקים בחיים שלי. זכיתי בתחרות של ארומה. באמת? בהכנת קפה, אני אראה לך את הסרטונים, זה קורע. אני אראה לך את הסרטונים. הקפה הכי טעים כאילו? כן, אבל וואי, הכנתי קפה מזעזע. איזה מלכה. זוהר, מלכה. אני אראה לך. כזה מתאים לך. הייתי בקורסים של משחק, ניסיתי מאוד לקדם את עצמי, ניסיתי מאוד. כאילו, אבל כל זה היה תוך כדי התעלמות מוחלטת מהמצב הנפשי שלי, כאילו. מתי הבנת שצריכה לשים את עצמך במרכז? אני עדיין לא מבינה את זה. אני חושבת שזה משהו אבל שלוקח חיים שלמים להבין. זה נכון. תקשיב, כשאת גדלה בסביבה שאת לא, את אפס, את גרגיר אבק, איך תרגישי שאת כאילו? גם בלי לשים לב, את מדברת אל עצמך ככה. באמת? כן. אוי. כאילו את מורידה מהערך שלך. מתי? כל כך הרבה במהלך הסדרה, אני רוצה להגיד לך כמה את מדהימה ואת תותחית ואת אמיצה, וזה דורש אומץ, וכאילו אני שומעת את הסיפור שלך, וכאילו, דבר ראשון אני גאה בך ברמות, כאילו בקטע באמת אמיתי, וזה פשוט, לא פשוט בכלל, כל מה שכאילו דיברנו כאן, וגם אני יודעת שאולי הלך פשוט לעשות אותו, ופשוט בא לי שזה יגיע לכל כך הרבה אוזניים, כי זה פשוט, את אומרת פשוט דברים כל כך חכמים וכל כך נכונים. קיצור. זוהר, היה לנו ממש כיף לדבר איתך, יש משהו שאת רוצה לשתף אותנו, לסיום, להגיד. את צריכה לשאול, נעמה, זה לא עובד ככה. זה נכון.
אז יאללה, נשאל אותך מה ששאלת אותי. מה תגידי למישהי שעוברת את הדברים שאת עוברת? או אפילו מה תגידי לעצמך, אם את רוצה, של גיל 17, אפילו 10. אם היית פוגשת אותה עכשיו לשיחה, הנה היא פה לידך. היי. את לא עושה שום דבר לא בסדר. את בסדר, את תמיד בסדר. כל דבר שאת עושה הוא בסדר.